היי לכולם. נכון שזה סרטון המלצה, אבל זה לא רק זה. אני חייבת להודות שזה באמת לא רק זה. רקפת פשוט הצילה לי את הילדה. בזכות הטיפולים שלה, ובזכות ההנחיית הורים. אבל לא רק לילדה, זה גם היה איתי ככה. היא הצילה אותי, והראתה לי את הדרך, והחזירה לי את הנשמה חזרה לתוך הגוף. אומנם רקפת היא בן אדם מאוד מאוד מקצועי, אבל לי היה חשוב שישמעו אותי, שיקשיבו לי. והיא פשוט הייתה שם, ופשוט העניקה לי את כל מה שהייתי צריכה. קשה לי לתאר במילים כמה ברת מזל אני מרגישה שהגעתי לרקפת. ובזכותה היום אני בחיים מאוד מאושרים ושלווים, ומצליחה להיות עם הבת שלי בצורה הכי טובה שיכולה להיות. אז תודה רקפת. ושיהיה לכם בהצלחה, אם בזכות הסרטון הצלחתם להגיע לרקפת, אז אני את שלי עשיתי. בהצלחה לכולם.